הקדוש ברוך הוא חפץ שילמדו זכות על בניו. רבותיי, צריכים ראש עקום בשביל ללמד זכות. זכות זה לא דבר קל, אבל התורה דורשת מאיתנו, מכל אחד מאיתנו, משנה באבות, ודן את כל האדם לקו זכות. רבותיי, קו זכות לפעמים צריך להפעיל שכל. שכל לא ישר כדי ללמד זכות. מה תגיד לבן אדם, אני רוצה לשאול אתכם, אתה הולך בשתיים בלילה ואתה רואה מישהו עולה על המרזב עם כובע גרב, כפפות ולום. עולה על המרזב בלילה, כפפות, כובע גרב ולום. למה הוא עולה? למה הוא עולה? שעות מזוין, מה לא? עולה לסקנה, קומה שלישית, עכשיו הוציא הביטוח לאומי, 28 בחודש, הולך לסחוב עתיק ושלום על ישראל. לא! חס וחלילה! זה צדיק זה. למה? הוא עולה למעלה לעשות שילוח הקן. מה? שילוח הקן? כן. שילוח הקן, כן. שילוח, איך? אז למה כובע גרב? הוא מפחד שהיונה תעוף לו על הראש. ולמה כפפות? הוא רוצה לקחת את הביצים והוא ניגל. ולמה לום? כדי לדחוף את היונה. תגיד, לא יותר פשוט להגיד גנב? לא, התורה רוצה שתלמד זכות. זה מה שהתורה רוצה. האדמו"ר מבעלזה, צדיק לברכה, רב אהרן בעלזה, קראתי פעם באיזה מקום. היה בתל אביב. כל רכב שעבר, בשבת, אומר מזל טוב. רפואה שלמה. מזל טוב, רפואה שלמה. פעמיים מזל טוב, פעמיים רפואה שלמה. פעם אמר לו הגבאי שלו, רבי, אבו. מה? ג'יפ עם נגררת עם סירה. מה? איזה רפואה שלמה, איזה מזל טוב. מה? אמר הרבי, מה? אם יש לו ג'יפ עם סירה, אשתו לא צריכה ללדת? מה קרה? רק מי שאין לו ג'יפ יולד? לא הבנתי. הכל בסדר, יש ג'יפ, הולך ללדת. יפה מאוד. אחרי כמה דקות מסעית השפעה. הרב אומר, מה זה טוב? אומר, רב, זה מסעית השפעה. אומר, נו, אז מה, אשתו לא צריכה ללדת? לא יותר פשוט, עובד של עיריית תל אביב? אין, הוא רואה רק טוב. לראות טוב, קדוש ברוך הוא רוצה שנלמד זכות. נקרא בהפטרה של פרשת השבוע, כי עין בעין יראו בשוב השם ציון. עין בעין יראו, באיזה עיניים? אוהב ימים לראות טוב. רבותיי, בואו נראה טוב אחד על השני. אומר החופץ חיים, אין לנו את הזמן לקרוא אותו בפנים, אומר החופץ חיים, בעזרת השם, בעוד 25 ימים אנחנו נעמוד לדין. מי מאיתנו לא רוצה שכף המאזניים הימנית תכריע את כף שמאל? אתה יודע איך אתה זוכה שזה יכריע? אם תלמד זכות אחד על השני. אם תלמד זכות, תדע לעגל פינות. תדע לעגל פינות, גם הקדוש ברוך הוא בשמיים יעגל עליך פינות. אם אתה תעגל פינות, גם הוא יעגל פינות. אתה רוצה לשחות בדין? תלמד זכות אחד על השני. איך רבי מלך מניג'נץ פותח את התפילה שלו בבוקר? ריבונו של עולם, תן בנו, שנראה כל אחד ואחד מעלת חברינו ולא חסרונם. נראה רק את הטוב בכל אחד, נראה את המיוחד בכל אחד. אם אנחנו נלמד זכות אחד על השני, יזכנו הקדוש ברוך הוא שנזכה לעין בעין יראו בשוב השם ציון במהרה בימינו אמן.